ברוכים הבאים לשעשועון הגאון, התוכנית שנותנת לכם, הצופים בבית, הזדמנות להתמודד מול הגאון שלנו, המתמודד הראשי. חברים, אני מזכיר לכם שמי שנכנס ונרשם לאפליקציה של המשחק יכול עכשיו לעלות לשידור ולהתמודד מול בוריס, הגאון שלנו. בוריס, מה שלומך? נהדר. בוא, תספר לנו מי אתה. ספר. אני בוריס, בן 27, IQ 138. תואר בהנדסת מכונות מהטכניון, ועובד בנאסא מהבית. נאסא? איפה זה? אתה יודע. שם ליד ירושלים? בסדר. בוריס, אנחנו מתחילים עם 50,000 שקלים. ותשתדל לשמור על הכסף הזה כמה שיותר, כי אני בטוח שיש מתמודדים שהם לא פחות גאונים ממך. 10 משתתפים ברי מזל, ואחד מהם שיעלה לשידור ויקליד את התשובה הנכונה לשאלה שתישאל פה על המסך, יזכה להיכנס להתמודד עם בוריס שלנו. אז הנה השאלה הראשונה, חברים. איזה עיר בארץ היא ההפך מהמילה מת שם? קחו את הזמן, חברים. אין לנו הרבה זמן, יש לכם 10 שניות. ובואו נראה מי עלה לשידור. אייל! יש! כן! אתה הראשון שבעצם זוכה להתמודד מול בוריס. מה שלומך ומי אתה? ספר לנו. אני אייל, אני בן 26 מתל אביב. אני לא עובד בנאסא, שמנאסא, ואין לי IQ 138, אבל אני נראה לי בסדר. אוקיי, אייל, בוא נראה אם אתה יכול להתמודד מול בוריס הגאון. באיזה קטגוריה אתה בוחר? אני בוחר בקטגוריית הצורות. יופי. אני אוהב צורות. בצורות. אני אוהב צורות. אתה אוהב צורות, וכולנו אוהבים צורות, ואנחנו נדבר גם על זה. חברים, אנחנו מתחילים את השתי דקות שלנו עכשיו. איזו ספירלה יוצאת דופן? ג'ימל. כל הכבוד. איזה שתי צורות יוצרות יחדיו קובייה שלמה? 2 על 2 על 2. א' ובית. יופי, בוריס. איזו צורה משלימה את המשולש? א', אני. אייל, יפה, התעוררת. איזו צורה יוצאת דופן? בית. בוריס, כל הכבוד. איזה אחד מהציורים הדו-ממדיים של הצורה התלת-ממדית נכון? ד', אני, זה בא מאחורה כאילו. אני רואה את הצבעים מאחורה. ד', ד', ד'. יופי, יופי, אייל, כל הכבוד. איזו משוואה אינה נכונה? א'. בוריס, אתה ממשיך להיות גאון. איזו דוגמה יוצאת דופן? ד'. כל הכבוד, הלאה. איזו דוגמה, איזו צורה יוצאת דופן? אני, ג'. ואייל, התעוררת שם. איזו מהצורות מתקפלות לקובייה מושלמת? א'. יפה, בוריס. טוב, הוכח שבוריס הוא עדיין הגאון. אייל, אני מה זה מודה לך? אני מצטער שאתה צריך לרדת מהקו, ואתה זוכה ב-600 שקלים מאיתנו. יהו! אבל לא זכית להיות באמת הגאון החדש. בסדר. בוריס, נשארת עם הכסף. 600 שקל ירד, אבל טוב. זה בסדר, כמה זה בנאסא? זה כלום, זה שתי אגורות. זה כולה בחללית קטנה. שיהיה לו בכיף. עלה לשידור, גם נחמד. טוב, נפרדנו מאייל, 600 שקלים הוא לקח, אבל בוריס נשאר פה עם מספיק כסף כדי להתמודד על התואר שלו שוב. אוקיי, חברים, השאלה השנייה, איזו מילה מרכיבים הציורים הבאים? בואו נראה מי עולה או עולה על הקו אחרי שענו על השאלה. ויש לנו, יש לנו... שלום, מאיה. שלום, שלום. מה שלומך? בסדר, מה שלומך? גאיז. צריך לעמוד פה מול הגאון, אני מרגיש די טיפש. בואי תספרי לנו מאיפה את בארץ ומה את עושה. אני מירושלים ואני בת 28, מתמחה בכירורגיה פלסטית. זה מאוד קרוב לנאסא, נכון, בוריס? כירורגיה פלסטית. כן, ונאסא זה... צורות. צורות, בדיוק. מה שנשאר זה לבחור את המשחק, את הקטגוריה, שתוכלי לשחק מול הגאון שלנו, בוריס. אני בוחרת בזיכרון. אוקיי. על המסך תוצג תמונה. תצטרכו לזכור כמה שיותר פרטים מהתמונה הזאת, ואז תוצג השאלה לפניכם. אז הנה התמונה. תתרכזו.
אוקיי. כמה חיות יש בתמונה? אני. 5. יפה, מאיה. הלאה. כמה בני אדם יש בתמונה? אני. 3. כמה מחשבים אלקטרונים? 2. יפה, בוריס. המספר שמוצג פה, אתם צריכו לזכור אותו כמו שהוא. אוקיי, מה המספר השלישי? אני, 9. יפה. מהו סכום המספר הראשון והאחרון? 6. אוקיי, מהו המספר החמישי? 7. יפה. המספר הארוך שמוצג על המסך, שוב אותו עיקרון, צריך לזכור. מהו הרצף ההפוך הנכון? ב', 6143892. יפה, גאון שלי. מה המספר השני בסדרה הראשונה? 8. איזה מספר מופיע פעמיים ברצף השני? 1. יפה. כמה בעלי חיים מכונפים יש בתמונה? 2. כל הכבוד, מאיה. חזרנו לתמונה. תוחכם. ובכן, כן. תראה, בוריס, מה שקורה פה זה שמאיה שלנו הייתה נחמדה, והיא זכתה להגיע איתך לסבב הבא, שאותו אתה תבחר כמובן. מאיה, 1,200 שקלים. יש! בכירורגיה הפלסטית יאהבו את זה, אני בטוח. ובכן, חברים, אנחנו נחזור אחרי הפרסומות.